שעלו הבילויים לידי תקוות ויתת תקעו בארץ האבות. בקדחת הם חלו פה, מחמסינים הם סבלו פה, אבל מה שהוא לחש בלבבות, אם זה טוב ואם זה רע, Peppi, das ist doch Eretz Israel, Shalanu Palästina. Eretz Israel, unsere Papi. Wo ist der Professor Averbuch? Wo ist Professor Salzburg? Und wer ist der Dr. Salzburg? Dr. Averbuch. Also Dr. Averbuch. Dankeschön, Shabanu Baaretz. Papi? Ja? Sie sind Palästina? Ja. אבל זה הכל חול, פאפה. אנחנו נבריח השממה, דודום קופ. תראה את היקס. דנקשן, מתשן, מתשן, דנקשן. זה דוקטור, זה פרופסור, וזה נענדין בבור אלו ג'אבום. יקפות. דנקשן, מתשן, פריצי ומריציה. Happy birthday to you. מה זה? היי. היי, שלום לכולם. רותי יקרה. מזל טוב ליום ההולדת. מאחלים לך עוד הרבה שנים בבריאות טובה, ושתמשיכי ליהנות מהמשפחה הנהדרת שהקמת, מהילדים ומהנכדים ומהנינים. ושיהיו רק דברים טובים. אמן. מאלה וממאיר. יש לי אישה שאוהבת אותי, היא רק שלי. היא מכירה אותי מההתחלה שלי, שלה. היא מוכרחה להיות חכמה, אמא שלי. ואת השיר הנשאר בשבילה. אמא, אמא, את הנקת אותי, את פינקת אותי, את הבאת אותי. היי רותי, יום הולדת שמח, אני מקווה שהכל טוב ונחמד ושיהיה לך שנה טובה עם הרבה בריאות ושמחה מהילדים והנכדים. להתראות ודש מקנדה, ביי. שלום רותי יקרה, יום הולדת שמח, מאחלת לך המון מזל טוב היום ושבכל השנה תהני גם מהילדים, גם מהנכדים וגם מהנין,
ומהחברים והמשפחה המורחבת, ושפשוט יהיה לך שנה נפלאה ויום הולדת שמח. ואני מקווה שגם יש איזשהו עוגה כזאת טעימה כמו שאת אוהבת בתכנון, והמון אהבה ונשיקות מכולנו, ואנחנו חושבים עליכם ומקווים שבקרוב ניפגש שוב. נשיקות, מזל טוב. למה את עושה כל כך הרבה אוכל? זה למחר, ליום הולדת של סבתא. אוי, שיט, זה מחר? כן, זה מחר, יום בבוקר. פדיחה, לא הבאתי לה כלום. צריך לארגן איזה משהו. מה סבתא אוהבת? שלום לך, סבתא רותי ובתי. אמנם לא נפגשנו זמן רב, ליאור ביקש שאני יעזור ונברך אותך ליום הולדת, בת כמה, לא יודע שאת, כי אני תכלס לא כזה אכפת לי חוץ מעצמי, אז את יודעת. האמת היא שאני חייב להגיד לך, ליאור הוא בחור הרבה יותר מוצלח ממני, אני שחקן בשקל והוא בחור חכם, גבוה, יפה, הוא אפילו הסתפר כמו שאת אוהבת, ואני בכלל לא יפה כמו שאת תמיד אומרת, והוא מוצלח יותר, ואם תתייחסי אליו, זה יהיה ממש נחמד מצידך, כי הוא עצוב, ויש קרבולת ולא אין, אז נשיקות וזה, יאללה. אוהב אותך, סבתא, ביי ביי, מואה. סבתא, הרבה הרבה מזל טוב לקראת יום ההולדת. תישארי בדיוק כמו שאת. אוהבים אותך מאוד. מזל טוב. הלו, אומה. אלף סגותם גבורצטק. איש ליבה אונט ומיס אדיש. איש עם אוסלנד ארבייטן ודר שטודירן. דן מיינר אומה הבט אין ברלין גיבורן. ונד איש שטודירה די דויטש שפרחה. Ich denke, die Menschen in Deutschland sind sehr nett, aber ich am liebsten meiner Familie, denn ich muss in meines Land bleiben. Im Paradiesim und Meshagim und Chabereya, im Bayerot Katashik vor Minahayareya, im Ruach Merachakim וצברון אחד תמיד נושבת ויש לך קוצים במקום שבו נהוג לשבת זה סימן שאתה צעיר כמו יום אביב בהיר כמו יום אביב בהיר סימן שאתה צעיר No, Fritzi, was sagst du denn? Marokkaner. Ach, ich habe hier Skandalim und Skandalim, Kolion. Ja, keine Tarbut, keine Nimmus. In Aldin Vaborili Djabum. Das ist ein Skandal. Das ist eine große Schweinerei. Ach, nur Pore jetzt, Natanu. Gesagt, wo war die Kim, ja? Idiot, wie viel Lärz hier haben wir gemacht? Ja? Selb. Was machst du vor Achalnu? Dreck Achalnu, ja? Dreck mit Leber! Mit Leber! Ja! Bis Palawan, Televisia, Schikundi Zierim! Was ist Po? Das ist doch eine Schweinerei, oder wird er noch einmal? Der muss im Pupadak wie Israel! Also... Zorira kahan, ha-la-la-la, ha-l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 a-
לחטוב ומבורות לשאוב והמרבה דעה הוא גם ירבה מחאות כי זו הילה